המילואימניקים והמילואימניקיות חוזרים הביתה אחרי תקופה ארוכה. אנחנו מזמינים אותם למרחב טעינה זוגי בעמק המעיינות. רגע בשבילם להתחזק לקראת החזרה למשפחה, לעבודה ולחיים הרגילים. הרעיון היה לייצר מקום שהוא גם מפגש של אדם עם עצמו, עם מה שהוא עבר, וגם להיפגש כזוג. אנשים פה באמת נכנסו לאיזושהי רגיעה. הייתה חוויה מדהימה, נחיתה טובה לאזרחות. אני מרגישה איזה חיבוק כזה, שאומר, בואי, תנוחי, תירגעי. לקחת פסק זמן, לבוא ולהירגע עם בן הזוג שכל כך התגעגעת אליו, וחלמת רק לחוות איתו את הזמן הזה של הביחד, ולהיטען שוב באנרגיות. אומר המשורר, תן לי דקה להתרגל אליך שוב, תן לי דקה להתרגל אלייך שוב. רגע, לשים את הילדים בצד, לשים את הצבא בצד, לשים את העבודה בצד, לחזור לזוגיות אחרי למעלה מ-100 ימים. בשבועות האחרונים גרמו לי לשאול את עצמי מה אנחנו יכולים לעשות, שמשפחות שהבעל משרת במילואים עכשיו עם החזרה הביתה. המטרה היא לבוא ל-24 שעות, להוריד את הלחץ, להחזיר לאנשים את אפשרות הבחירה, להוריד להם מחויבות, הם לא בלחימה, הם לא עכשיו צריכים לעמוד בלוזים, לתת להם קצת שקט ומנוחה ומזור לנפש ולהיות עם הבנות זוג שלהם ולבנות זוג להיות חזרה עם הבעלים שלהם בשפיות. אחרי הלחימה העצימה יש צורך אמיתי לחזור ולהתחבר ביחד עם בנות הזוג. 24 שעות האלה הם לא nice to have, הם must לכל לוחם ומפקד במילואים. ומאוד מאוד מומלץ, אני אפילו חושבת שזה חובה לכל נשות המילואים שהבעלים שלהם חזרו מלחימה. הייתי מאחל את זה לכל מילואימניק כשהוא חוזר להיות חלק משמעותי בבית שלו. מקום שכולו טיפולי, בעיקר להרגיע את עצמי ובאמת לקבל כוחות חדשים של שיקום. כל זוג שהיה בלחימה, תקופה הזאת, במילואים הזאת, צריך את זה, כל אישה וכל בעל וכל זוג ביחד.